כדי הבנקים מלי מנוע בנוע של אברהם אני במסגדי. שיעור מתורתו של רבי נחמן מברסלב. בנוע של אברהם אני כמתו לבוא אל רבן ישף הפצתי. השיר ברקע ישמע במלואו בסוף השיעור. האזנה נעימה. לך לך אל נשמתך שמעתיותך במסגדי הבנקים אין לי מנוע בן בנו של אברהם אני. אנחנו בחלק א' פרק חמישי בחלקי הבריאה ומצביהם. אז מה שדיברנו עד עכשיו ברמח"ל, קצת הסברנו מה זה המין האנושי, מה זה האדם, מה התכלית שלו, מה התפקיד שלו. עכשיו הרמח"ל ייתן לנו קצת מושגים איך העולם בנוי, העולם בכללותו. ועל פי מבנה העולם אנחנו נבין איך האדם פועל, איך הפעולה של האדם משפיעה על העולם, כמובן במישור הרוחני. אז אומר הרמח"ל כך: חלקי כלל הבריאה הם גשמיים ורוחניים. הגשמיים הם המורגשים מחושנו ומתחלקים לעליונים ותחתונים. העליונים הם כלל הגרמים השמימים, דהיינו הגלגלים וכוכביהם. התחתונים הם כלל מה שבחלל הגלגל התחתון, דהיינו הארץ, המים, האוויר וכל מה שבהם מן הגופים המורגשים. והרוחניים הם נבראים משוללים מגשם, בלתי מורגשים מחושנו, מתחלקים לשני מינים, האחד נשמות והשני נבדלים. הנשמות הם מין נבראים רוחניים, התעתדו לבוא בתוך גוף, להיגבל בתוכו ולהיקשר בו בקשר אמיץ ולפעול בו פעולות שונות בזמנים שונים. הנבדלים הם מין נבראים רוחניים בלתי מעותדים לגופות כלל ונחלקים לשני חלקים, האחד נקראים כוחות והשני מלאכים, וגם הם ממעלות רבות ושונות ולהם חוקים טבעיים במציאותם כפי מעלותיהם ומדרגותם, עד שבאמת נוכל לקרותם מינים רבים של סוג אחד שהוא הסוג המלאכי. אז כאן יש לנו הזדמנות להסתכל לתוך עולם מופלא, איך מורכב העולם הזה במישור הרוחני שלו. הרמח"ל אומר כך: כל מה שיש בבריאה זה בעצם שני סוגים של נבראים, אחד גשמיים, אחד רוחניים. גשמיים זה כל מה שאנחנו יכולים לקלוט על ידי החושים, כל דבר שאני יכול לשמוע אותו, לראות אותו, למדוד אותו באיזושהי צורה שהיא, הוא נקרא גשמי. ויש גשמיים נמוכים, שזה הארץ, המים, האוויר, כל מה שיש פה בעולם הזה שלנו למטה, ויש גשמיים עליונים, הכוכבים, זה יותר עליון, אבל זה גם גשמי. אז טוב, עד כאן אנחנו יודעים, לא חידש לנו הרבה, שיש דברים גשמיים שאנחנו יכולים להרגיש ולחוש אותם על ידי החושים שלנו. אבל יש גם יצורים, נבראים רוחניים, שההגדרה שלהם שהם בלתי מורגשים מחושנו. אין אף אדם בעולם שיכול לראות או לחוש, לשמוע, למדוד את היצורים הרוחניים שקיימים. ובהם יש גם שני סוגים, האחד נשמות והשני נבדלים. אז מה זה נשמה? נשמה זה מין נברא רוחני שיש לו, היחיד שיש לו אפשרות ויש לו עניין, יש לו תפקיד להיכנס לתוך גוף ולפעול בתוך גוף. חוץ מהנשמה יש או יצורים גשמיים, גופניים, או יצורים רוחניים מופשטים ולא מוחשים. אז יש פה שני קצוות, הגשמיים, החומריים,
והרוחניים, שאין לנו בעצם שום אפשרות לחוות את המציאות שלהם. יש רק יצור אחד, רק דבר אחד בעולם, שהוא במהות שלו רוחני. זאת אומרת, הוא כשלעצמו, אם היינו לוקחים נשמה, לא היינו יכולים לראות אותה ולא לשמוע אותה, אבל ברגע שהיא נכנסת לתוך גוף, היא מתגלה. כשאתם מסתכלים עליי, אתם רואים, העיניים שלכם רואות את הפנים שלי. אוזניים שלכם שומעות את הקול שלי. ואם אני אגע במישהו, אז הוא ירגיש את היד שלי. אבל אף אחד מכם לא רואה ולא שומע ולא מרגיש את הנשמה שלי. אף על פי כן, מי שנמצא כאן מולכם זה הנשמה שלי. והנשמה שלכם עומדת מולי. רק בגלל שיש גוף שבתוכו נכנסה הנשמה, אנחנו יכולים להבחין בה. אנחנו יכולים להבחין יותר נכון במציאות שלה. אנחנו יכולים לדעת שיש כאן נשמה. אבל אנחנו לא רואים אותה, אנחנו רק מבינים את הנוכחות שלה. מה ההבדל בין אדם חי לבין אדם מת, שלפני רגע לא עלינו נפטר? בזה יש נשמה, בזה אין נשמה. זה לא דבר מוחשי, לא דבר שאפשר למדוד אותו, לראות אותו. וגם אם אנחנו ננשים את הגוף הזה ונדאג שהאדם יזרום בגוף של האדם שנפטר, זה עדיין יהיה גופה. זה לא יהיה אדם, זה לא יהיה נשמה, זה יהיה דבר ריק. אפילו אם אנחנו נתפעל אותו, נמשיך את הקיום שלו, זה לא יהיה שום דבר. אז בתוך העולם של הכוחות הרוחניים, אומר הרמח"ל, יש כוחות ויש מלאכים. אבל באמת אפשר לקרוא לכולם סוג אחד, שהוא הסוג המלאכי. וכשאומרים מלאך, אז אתם יכולים להשתחרר מהציורים של איזה מין יצור כזה נחמד עם כנפיים. יש מלאכים שיש להם כנפיים, אבל בכל אופן זה לא הציור הזה של איזה דבר שאפשר לצייר אותו או לתאר אותו. מדובר על כוח רוחני, ופירוש המילה מלאך זה שליח. אם אנחנו נתרגם את זה לעברית מודרנית, אז מלאך זה טרנספורמטור או מחשב. זה פחות רומנטי, אבל זה מה שזה. זאת אומרת, זה מין דבר שמעביר אנרגיה, שמעביר מידע. אחר כך אנחנו נראה איך הדברים האלה עובדים ונראה מה זה קשור אלינו. ואולם נמצא מין אחד של נבראים שהוא כמו אמצעי בין רוחני וגשמי, והיינו שבאמת אינו מורגש מחושנו וגם אינו נגבל בכל גבולי הגשם המורגש וחוקיו, ומצד זה נקראו שלא בדקדוק רוחני, אבל נבדל בעניינו מן הסוג המלאכי, אף על פי שידמה לו באיזה בחינות, ויש לו חוקים פרטיים וגבולים מיוחדים כפי מציאותם באמת. ונקרא זה המין השדי, שהוא מין השדים. ואולם גם הוא התחלק לפרטים אחדים, שישוב המין הכללי סוג לגביהם והם מינים אליו. אומר הרמח"ל, יש איזה מין יצור ממוצע כזה, אתם באמת לא רוצים לדעת עליו יותר. והנה נבחן ונבדל מין האדם לבדו. האדם זה הדבר הכי יוצא דופן שיש בכל הבריאה. להיות מורכב משני מיני בריאה נבדלים לגמרי. דהיינו הנשמה העליונה והגוף השפל, מה שלא נמצא בשום נברא אחר. אז בכל נברא שיש בעולם, או שהוא גשמי, מוחשי, או שהוא רוחני, בלתי נתפס, בלתי מוחשי. זהו. כל מה שיש בעולם זה רק שני דברים, או גשמי מוחשי, או רוחני בלתי מוחשי. זאת אומרת, כל דבר שאנחנו מצליחים לתפוס אותו, לראות אותו, להרגיש אותו באיזושהי צורה, כבר לא רוחני. כמו שלא נגיד שעננים זה רוחני, יש את זה בשמיים. זה מים שהם יותר עדינים, והם הפכו לעדים, אבל זה לא אומר שהם רוחניים. וכמו שנגיד שצליל זה דבר רוחני, זה לא דבר רוחני, זה דבר גשמי, שפשוט אפשר לשמוע אותו. עכשיו, אומר הרמח"ל, וכאן צריך שתיזהר, שלא תתאה לחשוב שיהיה עניין שאר הבעלי חיים כעניין האדם. כי אין נפש הבעלי חיים
אלא דבר גשמי מן הדקים שבגשמיות, ומעניינו נמצא גם כן באדם, בבחינת היותו בעל חי. אמנם זולת כל זה, יש באדם נשמה עליונה, שימין בריאה בפני עצמו, נבדל מן הגוף לגמרי ורחוק ממנו עד מאוד, שבאה ונקשרה בו, בגזרתו יתברך שמו, על הכוונה שזכרנו בפרקים שקדמנו. אומר הרמח"ל כך, יכול לבוא אדם ולהגיד, למה אתה אומר שיש רק גשמיים ורוחניים? מה, לחיות אין נשמה? אין נפש? מה, הן לא מרגישות? אין להן תקשורת? אין להן רוחניות? למה אתה אומר ככה? אז אומר הרמח"ל, אתה צריך להיזהר לא לטעות. מה הטעות שאדם יכול לטעות? שעניין שאר בעלי החיים כעניין האדם. אומר נכון, לבעלי חיים יש נפש, לא נשמה אלא נפש. מה זה הנפש של בעלי החיים? אומר הרמח"ל, זה דבר גשמי, זה לא דבר רוחני. כי אם הגדרנו דבר רוחני שהוא דבר שלעולם הוא לא יתפס על ידי החושים, מופשט מכל צורה וגבול, דבר גשמי זה דבר שהוא נתפס, אבל זה שאתה לא תופס אותו, זה לא אומר שהוא רוחני. זאת אומרת, יש צבעים שבן אדם לא יכול לראות. מבחינתו זה רוחני אולי, אבל יש חיות שרואות את זה. יש צלילים שבן אדם לא יכול לשמוע, אבל כלב יכול לשמוע. אז מה, בגלל זה זה נהיה רוחני הצליל הזה? לא. זה גשמי, רק אני במערכת שלי לא יכול לתפוס את זה. זאת אומרת, אם אני לא רואה ולא שומע ולא מרגיש משהו, זה לא אומר שזה רוחני. אומר הרמח"ל, לבעלי החיים, לכל בעלי החיים יש נפש, שזה דבר גשמי. רק זה גשמי דק. זה כמו שעד שעולה מהמים, זה דבר גשמי דק. לא תמיד אתה רואה את זה. אבל זה עדיין גשמי. אם זה יתאבא, זה יהפוך להיות דבר שאתה תוכל לחוש אותו. אותו דבר, אומר הרמח"ל, תדע לך שנפש בעלי החיים זה דבר גשמי. זאת אומרת, אם זה יתאבא, זה יהיה גם מדיד. ובתור דבר גשמי זה גם קלה. יש לזה התחלה וסוף. זה לא דבר מופשט, רק אתה לא רואה את זה, כי זה דבר יותר עדין. אומר עכשיו הרמח"ל, מה המקור לטעות? ומעניינו נמצא גם כן באדם בבחינת היותו בעל חי. אנחנו, כל אחד מאיתנו, מעבר לזה שיש לו נשמה, יש לו גוף. והגוף זה סוג של יצור כזה. יש סוס, יש אדם. מבחינה גשמית, מבחינת חלוקה לסוגים ביולוגיים, האדם הוא יונק. גם הדולפין הוא יונק, אז מה, בגלל זה אני ודולפין זה אותו דבר? לא. יש לנו צדדים דומים, אז גם לאדם, בגלל שיש לו גוף גשמי, אז יש לו צד שיש לו נפש כמו לבעלי החיים. אם נאמר שנפש של הבעל חי מרגישה רעב ומחפשת מזון, אז גם לבן אדם הוא מרגיש רעב, הוא מחפש מזון. אם בעל חי יכול ליהנות ממוזיקה, גם בן אדם יכול ליהנות ממוזיקה. אנחנו מסתכלים הפוך, אנחנו אומרים, תראה, יש לי נשמה, אני נהנה ממוזיקה. הנה, גם כלב נהנה ממוזיקה, אולי גם לא יש נשמה. אומר הרמח"ל, הפוך. מי שנהנה ממוזיקה זה הנפש שיש לכלב. גם לך יש נפש כמו לכלב, אז גם אתה נהנה ממוזיקה. זה לא אומר שמה שיש לך ומה שיש לו זה אותו דבר. יש לך גם נפש בהמית, נפש ירודה, שהיא דומה לנפשות הבעלי חיים, ולכן אתה יכול להגיב כמו בעל חי. כמו שאנחנו יודעים שאנחנו מגיבים בהרבה תחומים כמו בעלי חיים. אבל, אומר הרמח"ל, זה לא הנשמה. הנשמה זה משהו אחר בכלל. אמנם זולת כל זה, יש באדם נשמה עליונה שהיא מין בריאה בפני עצמו, נבדל מן הגוף לגמרי ורחוק ממנו עד מאוד. הנפש של בעלי החיים היא בכלל לא רחוקה מהגוף, זה רק מרכיב יותר עדין של הגוף, כמו שקוף יכול לעשות דברים שאני עושה, בגלל זה אני אותו דבר כמו קוף. יש לו מיומנות שהוא יכול לבנות כלים או לחכות מישהו או להבין משהו, אז בגלל זה, בגלל המיומנות הזאת, אני והוא זה אותו דבר? לא. יש לנו צד דומה, אבל מה שיש באדם זה נשמה שהיא רחוקה מאוד לגמרי מהגוף. היא לא קשורה לגוף ולא לערכים שלו ולא למה שעובר עליו בשום צורה שהיא. והיא נקשרה
בגזירת הבורא בתוך הגוף כדי למלא איזה תפקיד. זה בכלל לא שייך לה, זה לא העניין שלה, זה לא הסגנון שלה. כמובן ראינו ברמח"ל במקום אחר שהרמח"ל אומר שאנחנו לא מרגישים את הנשמה אלא בשני מישורים, שזה תודעת החיים והשכל. חיה לא יודעת שהיא חיה. אדם יכול להגיד אני חי, אני מרגיש, אני יודע שאני חי, אני מרגיש את עצמי שאני חי, וגם יש לי שכל, אני יכול להבין דברים, אני יכול לחשוב, אני יכול לנתח, יכול להגיע למסקנות. זה שני הדברים, אומר הרמח"ל, שבן אדם מרגיש שיש בו משהו מיוחד. אומר, אבל זה לא הנשמה בכלל. גם זה לא הנשמה. זה שני הדברים שבן אדם מצוי מרגיש שיש בו משהו מעבר. אבל הנשמה שלנו זה משהו אחר לגמרי, לחלוטין. הנבראים הגשמיים ידועים הם אצלנו, וחוקותיהם ומשפטיהם הטבעיים בכללם מפורסמים. אומר הרמח"ל, להגיד מה זה הנבראים הגשמיים, אז יש לנו מדעי הטבע, לכו תלמדו, ואנחנו פחות או יותר יודעים מה התכונות של הנבראים הגשמיים. אך הרוחניים, אי אפשר לנו לצייר עניינם היטב. בואו נתחיל להסביר מה זה נבראים רוחניים. אומר הרמח"ל, אנחנו לא נצליח להסביר את זה. למה לא נצליח? כי הם חוץ מדמיוננו. אנחנו לא יכולים לדמיין את זה בכלל, כי זה לא דומה לשום דבר שאנחנו מכירים. מה בן אדם יכול לדמיין? מה בן אדם יכול להעלות בדעתו ולצייר במחשבתו את הצורה שלו? כל דבר שהוא בא איתו במגע בעולם הזה שהוא מוחשי. אנחנו לא מסוגלים לדמיין שום דבר בלתי מוחשי. גם שאנחנו מפנטזים וממציאים כל מיני דברים שלא היו ולא נבראו, הם מורכבים מחומרים שכבר פגשנו. כמו שחזל מביאים דוגמה, שאף אחד לא ראה שפיל נכנס בחור של מחט. אבל אתה יכול לדמיין את זה. איך זה יכול להיות שאתה מדמיין משהו שלא ראית בחיים? כי ראית פיל וראית מחט, אתה יכול לחבר את זה ביחד. אבל דברים שלא ראית, אתה לא יכול לחבר, אתה לא יכול לדמיין, אתה לא יכול לתאר לעצמך בכלל על מה מדובר. כי כל מה שאתה יכול לתאר לעצמך זה רק דברים מוחשיים. אז אם כך יכולה מיד לבוא השאלה, אז אם אני לא יכול לתאר, ואם אני קשה לי לדבר על זה, אז בכלל מאיפה אני יודע משהו על זה? אומר הרמח"ל, ונדבר בהם ובענייניהם רק כפי המסורת שבידינו. מה שאנחנו מספרים, אומר הרמח"ל, אודות הנבראים הרוחניים, או אודות הנשמה, זה מה שקיבלנו מאבותינו ומרבותינו, איש מפי איש, עד למתן תורה. ככה הקדוש ברוך הוא סיפר לנו ולגדולי ישראל בכל הדורות. יש לנו ידע אישי שנמסר בקבלה. זה לא שמישהו ראה וסיפר ודיווח. זה המידע שיש לנו מהי המציאות, מהו העולם. עכשיו, אחרי ההקדמה הזאת, אומר הרמח"ל, בואו נתחיל לדבר על כמה עקרונות רוחניים. איך המציאות פועלת. והנה מן העיקרים הגדולים שבידינו בעניין זה, ושכנגד כל מה שנמצא בנמצאים השפלים, נמצאים למעלה כוחות נבדלים, שמהם משתלשלים ויוצאים בסדר אחד של השתלשלות, שגזרה חוכמתו יתברך שמו, השפלים האלה הם ומקריהם. ונמצאים הכוחות ההם שורשים לנמצאים השפלים האלה, והנמצאים השפלים ענפים ותולדות לכוחות ההם, ונקשרים זה בזה כטבעות השלשלת. בכמה משפטים האלה הרמח"ל נתן לנו כמה עקרונות מאוד מאוד משמעותיים שמי שלומד קבלה לומד אותה. אבל הלימוד הזה הוא לא רק נצרך ללומדי הקבלה, הוא נצרך גם למי שרוצה להבין את העולם, למי שרוצה להבין את עצמו, למי שרוצה להבין את מה שעובר עליו, למי שרוצה להבין את דברי חכמינו. הוא צריך להבין איך עובדים החוקים הרוחניים. אז החוק הראשון הוא שכנגד כל מה שנמצא בשפלים נמצאים למעלה כוחות נבדלים. כלומר, שכל מה שאנחנו רואים פה בעולם, כל דבר מוחשי, לא משנה מה, עלה, אבן, אוקיינוס, מערכת כוכבים, לא משנה מה ולא משנה באיזה גודל, כל מה שאנחנו יכולים לקרוא לו גשמי, זאת אומרת שהוא מוחשי, כל דבר בעולם שלנו, הכל זה רק
קצה קרחון. הכל זה רק סוף של משהו. אנחנו רואים רק את הסופים של הדברים. אנחנו רואים רק את הסיום של איזה דבר, שאת הראש שלו, את ההתחלה שלו, אנחנו לא רואים. לכל דבר שיש בעולם הזה יש שורשים. וכל מה שאנחנו רואים זה רק את הענפים. אנחנו חיים בעולם של תוצאות. אנחנו לא חיים בעולם של סיבות. הסיבות הן נמצאות בעולם הרוחני. בכוחות הרוחניים הנבדלים. כלומר, הם נבדלים מגשמיות, אנחנו לעולם לא נראה אותם ולא נשמע אותם. אבל הם הסיבות לכל מה שאנחנו רואים וחווים פה בעולם. אז זה עיקרון אחד, עיקרון השורשים והענפים. ועכשיו, תשימו לב, הוא אומר שהשורשים הם שורשים לכל מה שיש בנמצאים השפלים, להם ולמקריהם. זאת אומרת, אם מונחת איזה אבן, אז היא קיימת והיא מתאפשרת בגלל שיש כוח רוחני שמאפשר אותה, וגם כל מה שקורה לה מתאפשר בגלל שמשהו קרה בכוח הרוחני שמאפשר אותה. זאת אומרת, זה לא דבר חד פעמי, שזה מישהו לחץ על כפתור ונוצר משהו ונגמר. זה דבר שהוא כל הזמן בחיבור. המציאות מתאפשרת על ידי שיש לה שורש רוחני, וכל מה שקורה פה הוא קורה רק אחרי שהוא קורה בשורש הרוחני. כל מה שאנחנו רואים פה זה רק תוצאות. ואחד המקומות שאנחנו רואים את זה בתורה, שרוצים להילחם, עם ישראל רוצים להילחם עם האומות שיש כאן בארץ ולכבוש את הארץ, ויש להם חשש מה יהיה, והם מאוד גדולים ומפחידים ועצומים, יש להם נשק ויש להם מאוד מרשים. ואז נדמה לי שיהושע אומר, שר צילם לחמנו הם, לחמנו הם שר צילם, אל תיראום. אין לכם מה לפחד מאותם ענקים ומאותם צבאות שיש בארץ. למה? שר צילם. לכל יצור אנושי יש כוח רוחני שקוראים לו צלם, צלם אלוקים. כאשר נגזר על אדם מסוים שהוא יעבור מן העולם, אז קודם כל מתחיל הניתוק בכוחות הרוחניים שפועלים עליו. אז 30 יום לפני שבן אדם נפטר, הצלם שלו כבר שר. צדיקים יכולים לראות את זה, כי יש להם עיניים רוחניות. אז יהושע אומר לעם ישראל, מה אתם מפחדים? שר צילם, אין להם בכלל צלם. זאת אומרת, מה שאתם רואים זה דבר שהשורש שלו כבר גמור. אז ממילא אין פה כלום, כי זה רק עניין של זמן מתי הכל יתפורר. כשאתה רואה מה קורה בשורש, אתה יכול להבין מה קורה בתוצאות, מה קורה בענפים. אז זה עיקרון אחד, שכל מה שנמצא למטה יש לו שורש למעלה. ועוד עיקרון, שזה בסדר השתלשלות. זאת אומרת, זה לא שניים, אבן וכוח. בין האבן לכוח הראשוני העליון שמאפשר אותה, יש טבעות. טבעות שאחת קשורה לשנייה, ואם נרצה לדייק את זה, אז בוא נקרא לזה, כמו שיש בתחנת חשמל, יוצא משם הרבה אנרגיה, ועד שזה מגיע לפה, אם היה מה שיוצא משם מגיע לפה, הכל היה נשרף בשנייה. אז יש מערכת של תמסורת, של שנאים, שמשנים את האנרגיה, מצמצמים אותה, מגבילים אותה, מסדרים אותה, ושולחים אותה לכל מקום בכמות ובאיכות שצריך. אז אותו דבר, מה שקורה מלמעלה למטה, יש סדר של כוחות שמשנים את האנרגיה, משנים אותה עד שזה יורד למטה והופך למה שצריך. אם ניתן דוגמה, שיש בעולם שלנו ארבעה מישורים של מציאות, של תודעה, דומם, צומע, חי, מדבר, אז בוא נגיד כביכול שכאשר הבורא שולח את האור שלו, שולח את האנרגיה שלו לתוך המערכת הזאת שהוא יצר, הוא לא שולח את זה באופן ישיר. אם הוא שולח את זה באופן ישיר, שום דבר לא היה עומד בזה, כמו שום דבר לא יכול לעמוד במתח הזה שמגיע מתחנת חשמל. אז הוא שולח את זה לתוך המערכות שממירות את זה ומקטינות את זה ומסווגות את זה.
בוא ניתן למשל, לדוגמה, מה שעובר הקטנה מקסימלית הופך להיות דומם. מה שעובר פחות הקטנה הופך להיות צומח. מה שהופך פחות הקטנה הופך להיות חי. לדוגמה, שכשיש יותר אנרגיה שמגיעה לדבר מסוים, מתגלה בו יותר חיות, מתגלה בו יותר הרגש, מתגלה בו יותר יכולת וכן הלאה. זה לדוגמה. עוד מסורת בידינו, שעל כל עצם וכל מקרה שבנמצאים השפלים האלה, הופקדו פקידים מן הסוג המלאכי שזכרנו למעלה. על כל עצם ועל כל מקרה, על כל אבן, על כל עלה, על כל כיסא, על כל גרגיר חול, בוודאי ובוודאי על כל בן אדם, ועל כל מה שקורה לכל עלה ולכל אבן ולכל חולה, יש מישהו, משהו שאחראי עליו, שמופקד עליו, שזה נקרא מלאך. אז אם אנחנו נהפוך את זה עוד פעם לטרנספורמטור, יהיה יותר קל להבין את זה. זאת אומרת, יש מישהו שמופקד על זה, שהאנרגיה תגיע אליו בזמן הנכון, באיכות ובכמות שהוא צריך, והוא מופקד לקיים אותו ואת כל מה שקורה לו. ומסעם, זאת אומרת, תפקידם של המלאכים האלה, לקיים העצם ההוא, המקרה ההוא בנמצאות השפלים, כפי מה שהוא, ולחדש מה שראוי להתחדש בשפלים, כפי הגזרה העליונה. כמו שחזל אומרים, משפט שאולי אתם שמעתם, אין לך כל עשב ועשב למטה, שאין לו מלאך מלמעלה שמכה אותו ואומר לו גדל. סתם מעניין להבין את דברי חזל, למה צריך להקות. זה לא כל כך מתאים לעידן החדש. תלטף אותו, תעודד אותו, למה אתה מכה אותו? אז כנראה שלא רק עם ליטופים גדלים, ויש צמצום שצריך לצמצם משהו כדי לאפשר למישהו לגדול. אבל זה בסוגריים. אין לך עשב, אפילו עשב, בשביל לגדול צריך שיבוא איזה מישהו ויגיד לו תגדל. זאת אומרת שיש כוחות עליונים שמגיעים מלמעלה עד אליו ומאפשרים לו את הגדילה הזאת ואת הקיום שלו. צמצמים, כמו שאמרנו, שמצמצם את האנרגיה עד שזה הופך מתאים לגודל של העשב הזה. שאם ניתן לו יותר מזה, אז הוא לא יכול לעמוד בזה. עדיף בסוף. בדרך כלל השאלות מתבארות שגומרים איזה עניין. ואומנם עיקר מציאות העולם ומצבו האמיתי הוא בכוחות האם העליונים. שימו לב למשפט הזה. עיקר מציאות העולם, מה זה באמת העולם ומה באמת המצב של העולם, באמת זה בכוחות העליונים. זאת אומרת, אם אתה רוצה לדעת מה קורה, אתה צריך לדעת מה קורה שם. כשאתה רואה מה קורה פה, זה לא אומר שום דבר, אתה גם לא מבין מה קורה פה ולמה זה קורה. אבל אם היית רואה את המפה של השורשים, היית מבין למה פה צומח, פה לא צומח, מה קורה, מה הולך לקרות, היית יכול לקרוא את המפה בצורה הרבה יותר מדויקת. ותולדות מה שבהם ומה שבגשמיים השפלים. אנחנו בעולם של תולדות, של תוצאות. וזה בין מה שמתחילת ובין מה שמתחדש בהתחלפות הזמנים. זה לא רק מערכת אוטומטית שכשהקדוש ברוך הוא ברא איזה דבר עכשיו זה ממשיך להתגלגל ככה וככה זה עובד. אלא שגם אם עכשיו ברגע זה צריך להשתנות משהו, המערכת הזאת פועלת. זה מערכת בקרה שהיא כל הזמן בתפעול. זה לא מערכת אוטומטית. גם שמתחדש משהו זה יוצא הוראה שם במרכז הבקרה. והיינו, כי כפי מה שנברא מן הכוחות ההם, וכפי הסידור שנסדרו והגבולים שהוגבלו, כך היו מה שנשתלשלו אחר כך, לפי חוק ההשתלשלות שרצה בו הבורא יתברך שמו, וכפי מה שנתחדש ומתחדש בהם, כך הוא מה שנתחדש ומתחדש בשפלים. אכן, המציאות, המצב והסדר, וכל שאר ההבחנות בכוחות הם כפי מה ששייך בהם לפי אמיתת עניינם. כשמישהו, אם יש מישהו שיכול לקרוא שם את המפה הזאת ולראות מה שכתוב שם, יש שם חוקים אחרים לגמרי ממה שאנחנו מכירים. באיזה סדר זה עובד, באיזה מצב זה עובד. כן, לדוגמה, אתן לכם דוגמה של שפה ושם זה חוק אחר לגמרי. בעולם של הגשמיים, אז הגשמיים הם נפרדים, הם מנותקים אחד מהשני.
אני אדם, זה כיסא, זה רצפה, זה אתם. כשאני אלך, אז אני לא אהיה פה. ומה שקורה עכשיו בחוץ, או ברחוב ליד, או בעיר ליד, או במדינה ליד, או בכוכב ליד, זה משפיע בכל מיני צורות, אבל זה מנותק. זה אני וזה הוא. זה לא אותו דבר. בעולם הרוחני זה לא ככה. בעולם הרוחני, כל המערכות, כל היצורים, כל הזמן קשורים. כל הזמן משפיעים אחד על השני. בעולם הגשמי, כן, אנחנו יודעים שיש דבר שמשפיע באיזה שרשרת מזון על משהו אחר. אבל אם אני עכשיו אעשה ככה, אני לא חושב שמישהו חושב שבגשמיות זה משפיע על עכשיו על איזה כוכב ומאדים. הקשר. לא קשור, זה אני פה, הוא שם, אין שום... ברוחניות, כל פעולה, כל דבר קטן הוא משמעותי. והכל קשור להכל, הכל משפיע על הכל. אחר כך נראה שמי שנמצא, מי שיש לו רשות להיכנס למרכז הבקרה הזה, זה רק בני האדם, ובתוך בני האדם רק אנשים מאוד מסוימים, והאנשים המאוד מסוימים האלה רק בתנאים מאוד מסוימים. אבל חוץ מהאדם בעצם אף אחד לא נכנס למרכז בקרה הזה. אבל במרכז בקרה הזה, כשמסתכלים על השטח, רואים שהכל קשור. יכולים לראות את הקשר בין עלה שנפל עכשיו באיזה חוף בהודו לבין משהו שקרה במקום אחר בעולם שבכלל לא נראה קשור, אבל שם רואים את הקשרים בין כל הדברים. עכשיו זה קשרים לא רק במקום, זה קשרים גם בזמן. כשאתה רואה דבר שקורה עכשיו הוא תולדה של הרבה מאוד דברים שקרו לפני זמן רב במקום אחר. והנה לפי שורש זה תחילת כל ההוויות למעלה בכוחות העליונים וסופם למטה בשפלים, וכן תחילת כל העניינים המתחדשים למעלה וסופם למטה. זאת אומרת, כל ההוויות, כל מה שיש במציאות שורשו למעלה, וכל מה שקורה כל רגע גם שורשו למעלה. גם אם עכשיו קורה משהו בעולם שלא קרה עד היום, פתאום קורה, זה לא פתאום קורה, יש לו שורש. יכול להיות שהשורש לו מלפני 2000 שנה, יכול להיות שהשורש לו במקום אחר, אבל זה לא קרה עכשיו במקרה, יש לזה שורש. אז בינתיים עד עכשיו מה ראינו? ראינו סרט של מריונטות. זאת אומרת, כל מה שאנחנו באים איתו במגע זה הכל בובות על חוטים שלא שואלים את אף אחד את דעתו, והכל מונע על פי שורשים שאתה לא רואה אותם, אתה לא יודע ואתה לא יכול לעשות שום דבר לכאורה, וזהו. אתה רק למטה, אתה רק תוצאות. תוצאה לא יכולה אף פעם לשלוט על העניינים. לא, אני לא בורא את הסיבה, יש רק בורא אחד של סיבות, וזה הקדוש ברוך הוא. עכשיו אומר הרמח"ל, אמנם פרט אחד יש שיוצא מן הכלל הזה, יש פרט אחד שהוא מחוץ לתחום המריונטות, רק פרט אחד, והוא מה שנוגע לבחירת האדם. כי כיוון שרצה האדון יתברך שמו שיהיה היכולת לאדם לבחור במה שירצה מן הטוב ומן הרע, הנה עשה הוא בלתי תלוי בזה בזולתו, ועד רבה נתן לו כוח להיות מניע לעולם עצמו ולבריאותיו כפי מה שיבחר בחפצו. אם כולם, כולל האדם, היו רק יצורים נפעלים, מופעלים בעל כורחם, אז איפה הבחירה? אבל דיברנו על הבחירה. אז אם יש בחירה, חוק הבחירה הוא חוק חדש. יש חוק ההפעלה מלמעלה, חוק השלטון הבלתי מאורר של הכוחות העליונים ושל הבורא. אבל יש לנו חוק אחר שקוראים לו חוק הבחירה. עכשיו תשימו לב מה הרמח"ל אומר, פרט אחד יוצא מן הכלל הוא במה שנוגע לבחירת האדם. יש דברים שנוגעים לבחירת האדם, יש דברים שלא נוגעים לבחירת האדם. האדם לא יכול לבחור להכניס יד לאש ולא להישרף, זה לא בבחירתו. האדם לא יכול לבחור לא להזדקן, זה לא בבחירתו. וכן הלאה, הרבה מאוד דברים שזה לא בבחירתו. בן אדם לא יכול לבחור את מי הוא יפגוש. למרות שבעידן החדש אוהבים להגיד שכל מה שקורה לי זה אני בחרתי. זאת אומרת, אני בעצם אלוהים. אבל זה לא אני, מצטער, גם לא אתם. אז הבורא מאפשר לאדם לפגוש כל מיני דברים, ולחוות כל מיני דברים, וזה בכלל לא בשליטתו.
אז במה שנוגע לבחירת האדם, החוק שונה. ובעיקר מה שנוגע לבחירת האדם, זה התגובות שלו למציאות, ולא יצירת המציאות. זה עוד הגדרה שיכולה לעזור. רוב הבחירה של האדם זה איך הוא מגיב למה שקורה, ולא שהוא יוצר את משהו, מה שקורה, כי הוא לא יוצר את מה שקורה. עכשיו, במה שנוגע לבחירת האדם, אומר הרמח"ל, הוא בלתי תלוי בזולתו. פה חותכים את החוטים, ויש לו כוח לפעול נגד החוקים הטבעיים. למרות שהחוק הטבעי ממשיך לפעול עליו, כי הוא הרי בתוך המערכת, אבל במה שנוגע לבחירתו, שם יש לו אפשרות לפעול נגד החוק הטבעי. ונמצאו בעולם, עוד דבר, ועד רבה, אומר הרמח"ל, נתן לו כוח להיות מניע לעולם עצמו לבריאותיו, כפי מה שיבחר בחפצו. זאת אומרת, הבחירה שלי זה לא אם לשתות את הקפה הזה, או לא לשתות. זה לא הבחירה שלי. הבחירה שלי היא לבחור בדברים משמעותיים, וכשאני בוחר בדברים משמעותיים נגד הטבע שלי, יכול להיות שגם כלב, אם ייתנו לו קפה, אז יש לו, יש כלב שישתה, יש כלב שלא ישתה. זה הכל בחירה של החך, זה לא בחירה של האדם. חדר אחד אוהב את זה, אחד לא אוהב את זה, זה לא בחירה. אבל אדם יש לו בחירה, ועם הבחירה הזאת יכול להיות משפיע, מניע לעולם עצמו ולבריאותיו. זה לא רק שהוא משנה לעצמו. אני בחרתי להיות עצוב ובחרתי להיות שמח. כלב לא יכול לבחור להיות עצוב או שמח. אם אני אעציב אותו, הוא יהיה עצוב, אם אני שמח אותו, הוא יהיה שמח. כלב זה ייצור רגשי, נכון? עכשיו, במה זה תלוי הרגשות שלו? במה שקורה לו. יסמכו אותו, ישעשעו אותו, יתנו לו אוכל, יהיה לו נעים, ילטפו אותו, אז הוא ישמח. מיליון כלבים שיעשו להם את זה ישמחו. לא אחד שיגיד, אתה יודע מה, לא מתאים לי עכשיו. וכלב שיעציבו אותו, ויצערו אותו, יציקו לו, ירעיבו אותו, יבעטו בו, אז הוא יהיה עצבני, והוא יהיה עצוב, יהיה מדוקה, ויקפל את הזנב, יישב בצד. מיליון מתוך מיליון ככה יגיבו. לא אחד שיגיד, אתה יודע מה, למרות הכל, אני, אתה יודע מה, אני מתחזק בשמחה. אין כזה דבר. כי הכוחות הטבעיים פועלים עליו, אין לו בחירה. אבל אדם יכול להגיד, ציירת אותי, אני מתעלה מעל זה. אני סולח לך. אני לא אצטער. אני לא אכנס לדיכאון. אני בוחר להיות שמח, למרות ש... יש לי סיבות להיות בצער, אני בוחר להתעלות מעל זה. יש לי דאגות, אני בוחר להשיח את דעתי מהם ולחשוב מחשבות חיוביות. יש לי בחירה. אומר הרמח"ל, במה שנוגע לבחירה הוא יכול להיות מניע לעולם עצמו לבריאותיו. למה? תכף נראה עיקרון מדהים. לכאורה, אם אני בוחר, אז מה יצא? אני הרווחתי אם בחרתי טוב, הפסדתי אם בחרתי רע. אומר הרמח"ל, לא. ברגע שאתה בוחר, אתה נהיה שווה ערך לכוח עליון. מה מניע את העולם? הבורא. דרך מה? דרך כוחות עליונים. דרך שרים, דרך מלאכים, שהם שולטים על הבריאה. עכשיו, אם אתה יכול לשלוט על עצמך, אתה יכול לשלוט גם על הבריאה. אם אתה יכול להתנגד לחוקים הטבעיים, אז אתה ברמה שלהם. אם אני יכול להתנגד ללחץ שמפעיל עליי איזה ענק, אז יש לי כוח כמוהו. אם אני יכול להתנגד ללחץ שמפעיל עליי המלאך הממונה על יסוד האפר שאומר לי, תהיה בדיכאון, אל תזוז, תשתתח, תהיה אפס, זה יסוד האפר. אם אני נלחם עם הכוח הזה, אז יש לי, אני עכשיו ברגע הזה כמו כוח האפר בבריאה. אז אני יכול להיות שברגע הזה אני משפיע לפי האיכות של האדם, לפי הבחירה של האדם, יכול להיות שאני משפיע על כל יסוד האפר שבבריאה. כי ברגע הזה אני שווה ערך אליו, כי אני יכול להתמודד איתו. כמה שבן אדם מצליח להתמודד עם כוחות יותר גדולים שמופעלים עליו, אז הוא הופך להיות בעצמו כוח עליון. מפה אנחנו גם מבינים את הסכנה הגדולה שבזה. כי כשבן אדם רואה את הכוח הרוחני העצום שיש לו, את כוח המחשבה שיש לו, את כוח השלטון שיש לו, אז הוא אומר שבאמת הוא יכול להחליף את אלוהים. איזה כוח יש לו, יכול לשלוט על הטבע, יכול לעשות דברים, יכול לשלוט על עצמו. יש פה גם סכנה בדבר הזה. בכל אופן, אומר הרמח"ל, נמצאו בעולם שתי תנועות כלליות הפכיות. האחת טבעית מוכרחת והשנייה בחירית.
האחת מלמעלה למטה והשנייה מלמטה למעלה. המוכרחת, מה זה נקרא תנועה מוכרחת? היא התנועה שמתנועים השפלים מהכוחות העליונים, והנה היא מלמעלה למטה. כל מה שזז פה זז כי זז משהו למעלה, ואין לו ברירה, הוא חייב לזוז כי משהו שם זז. אז זה התנועה המוכרחת שהיא טבעית. הבחירית היא מה שהאדם מניע בבחירתו. אדם יכול לעשות דבר נגד המציאות הטבעית שפועלת עליו. והנה עכשיו אומר הרמח"ל דבר מאוד מעניין, מה שהוא מניע אי אפשר שיהיה אלא גשם מן הגשמיים, כי האדם גשמי ומעשיו גשמיים. אבל מפני הקשר וההצטרפות הנמצא בין הכוחות העליונים והגשמיים, הנה בהתנועה הגשמי יגיע בהמשך ההתפעלות אל הכוח העליון שעליו, ונמצא את התנועה הזאת מלמטה למעלה, הפך הטבעית המוכרחת שזכרנו. כלומר, בתוך הכוס הזאת יש קפה. אחד הכוחות שפועלים, שאפשרו את הדבר הזה, זה יסוד המים. יש לו את החוקים שלו, יש לו את האנרגיות שלו, עד שזה הגיע לפה, למקום הזה שיש איזה מלאך שעכשיו אומר למים, תהיו מים. זאת אומרת, שולח להם קודים אנרגטיים שיאפשרו להם לתפקד כמים. עם החוקים שלהם, שבחום כזה הם מתאדים, בחום כזה הם קופאים וכו'. עכשיו, המים האלה מופעלים מלמעלה למטה. עכשיו, אם אני אדם, יש לי בחירה, אם אני מתנהג כמו בעל חי, זאת אומרת שאני תמיד שותה כשאני צמא, ככה, זה לא פעולה של בחירה, זה רק נראה כבחירה, כי זה הגוף שלי, זה לא אני. צמא, שותה, צמא, שותה, צמא, שותה, מיליון פעמים. אבל אם אדם עושה פעולה של בחירה, זאת אומרת, הוא אומר, אני רוצה להיות בריא, הדבר הזה הוא לא בריא, אני לא שותה, אני דוחה אותו. או אני יהודי, אני לא שותה ביום כיפור, אני דוחה אותו. עכשיו מה עשיתי? עשיתי פעולה בחירית, כי היא לא טבעית. בטבע אין החלטות כאלה. חיות לא מחליטות החלטות כאלה, רק בן אדם. אז אם לקחתי את הדבר הזה, ובגלל חוק רוחני של אדם בחרתי לדחות אותו למשל, הבחירה הזאת, עכשיו, את מי אני דוחה? את המים. עכשיו עשיתי פעולה של בחירה בקוס מים, אבל אמרנו ברוחני הכל קשור. הקוס מים הזאת היא לא סתם קוס מים. היא קשורה בשרשרת לזה שמעליה וזה שמעליה וזה שמעליה וזה שמעליה עד ליסוד המים, לכוח הרוחני שמאפשר את כל מציאות המים בעולם ואת כל ההשלכות והנגזרות שיש במים, גם בנפש, גם בחברה. יש למים הרבה יסודות, הרבה השלכות. ברגע שאני עושה פעולה של בחירה במים האלה, אז אני בעצם כאילו מזיז את כל הדבר הגדול הזה. חיה לא מזיזה את זה, חיה מזיזים אותה. אבל אם אני עשיתי בחירה בדבר גשמי, הזזתי את כל המערכת. עד שהזזתי איזה מילימטר שם למעלה. ואם מתעסקים במילימטר שם למעלה, אני נגעתי במערכת הבקרה. אז עכשיו אני פועל על כל המים שיש בעולם. כי נגעתי בבחירתי, עשיתי, זרקתי אבן לבריכה שנותנת גלים עד לשמה, ושמה משהו זז. וכששמה משהו זז, כל העולם זז. פה אנחנו מתחילים להבין עיקרון מאוד מעניין, שבגלל שהכל קשור, אז כשאדם עושה מעשה גשמי, הוא משפיע על המציאות הרוחנית. כי אין מעשה גשמי שמנותק. רק בגשמיות, אם אני שותה את הקפה הזה, שהוא כבר קר, אז זה לא משפיע על אף אחד מכם. זה לא מעלה ולא מוריד לאף אחד מכם. ולאף אחד בעולם. אבל אם אני עושה פעולה של בחירה עם הקפה הזה, זה משפיע על כל העולם. ושוב, תלוי מה המשמעות הבחירה, מה עומק הבחירה, מה רמת הבן אדם ולמה הוא עושה את זה וכן הלאה. יש בזה כל מיני עניינים. אבל זה שאני נוגע במשהו בצורה לא טבעית, אלא בצורה בחירית, אני משפיע על כל העולם דרך המעשה הגשמי שלי. זה אמר הרמח"ל. מה שאני מניע זה דבר גשמי. כי האדם גשמי ומעשיו גשמיים, אבל הגשמיות היא נפעלת ומקושרת לכוחות רוחניים.
אז אם אני מניע גשמיות בצורה מסוימת, אני מניע רוחניות. ועכשיו אנחנו מבינים את צירוף המילים מצוות מעשיות. כי בעולם הרחב, כשמדברים על רוחניות, באופן טבעי, טבעי, זה כמו שאצל בעלי החיים, טבעי. גם אצל אדם יש רוחניות טבעית. מה זה רוחניות טבעית? מה שלא קשור לגשמיות זה רוחניות, זה כמו שאמרנו קודם. אז מה זה רוחניות? מדיטציה, שירים, הרגשה טובה, לקרוא ספרים, להיות בן אדם טוב. והדברים המופשטים והלא מוחשיים והלא ממשיים זה רוחניות. אבל מה הקשר בין רוחניות לבין לאכול ביום כיפור או לא לאכול, להדליק אש או לא להדליק? מה זה קשור בכלל? הבן אדם לא מצליח להבין מה פעולות גשמיות קשורות לרוחניות. כי הוא חי בתפיסה גשמית של הרוחניות. התפיסה הגשמית של הרוחניות, הרוחניות מנותקת מהגשמיות, כמו שבגשמיות הכל מנותק. אבל בתפיסה הפנימית, בתפיסה שאנחנו מבארים עכשיו, הכל קשור. אז אם אני מזיז גשמיות בצורה נכונה, אני מזיז גם רוחניות. אני פועל על כל העולם, כי הכל קשור. כמובן שלבד בן אדם לא יכול לדעת בחיים מה הוא מזיז ומה הוא פועל. אז אני מקדים ואומר, בשביל זה, אומר הרמח"ל, הקדוש ברוך הוא עשה לנו טובה, ונתן לנו את התורה. מה התורה אומרת? התורה אומרת, תראה, הדבר הזה הוא מצווה. זאת אומרת, הפעולה הגשמית הזאת, היא עושה חיבור. מצווה זה לשון חיבור, צוותא. היא מחברת אותך למקום עליון, ואתה בשורש שלו נוגע, אתה עושה שם דיקור לנקודות החיוביות. אתה מפעיל אנרגיה חיובית בשורש של הדבר הגשמי שאתה מתעסק איתו, כשאתה מתעסק איתו בצורה הזאת שנקראת מצווה מעשית. ועבירה פירושה, כשאתה עושה את הפעולה הגשמית הזאת, אתה מפעיל אנרגיה שלילית שאתה שולח אותה לשורש ואתה פוגע איתה בכל העולם. אז זה קצת נותן לנו הרחבה על מושג הבחירה, איך פעולות של בן אדם משפיעות. כלומר, כל אחד מבין שאם הוא יגנוב וישקר אז זה לא טוב, זה משפיע לא טוב על הסביבה ואנרגיות וזה. אבל זה הרבה יותר קשה להבין איך פעולה גשמית לכאורה שאני עושה ביני לבין עצמי משפיעה על העולם. איך משפיע לעולם שיהודי לוקח בסוכות ארבעה מינים ומנענע אותם? מה הקשר? אם אני עכשיו אלך ויקח איזה עלה ויעשה ככה, זה, מה זה עושה? יכול להיות שזה עושה, שאלה למה אני מתכוון. אבל התורה אומרת, בזמן הזה, במקום הזה, הצמחים האלה, עם הצורה הזאת, עם הגודל הזה, בכיוון הזה, בזווית הזאת, במספר הזה, בתנועה הזאת, תק, לחצת על הכפתור. מי יכול לדעת את הסודות האלה? זה לא סתם במקרה. תביא ארבעה מינים הכי יפים, חסר שם כמה עלים באיזה מקום, לא עשית כלום. מה זה משנה? מה קרה? זה העיקר, זה לא פולקלור. אנחנו עכשיו עוסקים בדברים מאוד מאוד מדויקים. באופן הזה, בזמן הזה, במקום הזה, בצורה הזאת, אתה מפעיל עכשיו כוח. אתה שולח אנרגיה לשורש של הבריאה, לכוח הצומח, ומשם מתחדשת צמיחה רוחנית בכל הנבראים. אתה לא רוצה להיות שותף לכזה דבר? אומר הרמח"ל הלאה, ואולם צריך שתדע, כי גם האדם עצמו אין כל מעשיו בחירים. שלא תחשוב, אומר הרמח"ל, שכל מה שבן אדם עושה יש לו בחירה. האדם לא יכול להחליט מחר בבוקר שהוא ציפור. אין לו בחירה ברוב הדברים. אבל יש מהם שיהיו בצד בחירתו, ויש אחרים שיסובב להם מצד גזרה עליונה לסחרו או לאנשו, כמו שנבאר לב במקומו בסייעת הדשמיה. ואולם במה שהוא נמשך אחר הגזרה שעליו, יהיה משפטו כשאר ענייני העולם, שתנועתה מלמעלה למטה, כפי מה שיהיה נאום הכוחות העליונים. ובמה שמצד בחירתו תהיה תנועתו מלמטה למעלה, וכמו שבארנו. אז שוב, זה לא שאדם יכול לעשות כל מה שהוא רוצה. כל אדם הוא נשלט על ידי הכוחות העליונים שגורמים לו להיות חולה, גורמים לו להיות זקן, ושיקרה לו כך ולא יקרה לו אחרת, וכל מיני עניינים של החיים שלו וכל מה שקורה לו. והוא לא שולט בזה.
אבל כל אדם יש תחומים בחיים שלו שיש לו בחירה, וכל אדם יש לו בחירה בתחומים אחרים. יש תחומים שאדם אין לו בחירה. אדם נולד נכה, יש לו בחירה, אני לא רוצה להיות, יש לך בעיה, אתה צריך להתמודד עם המציאות הזאת ולראות מה אתה עושה עם זה. אבל במה שיש לו בחירה הוא יכול להשפיע על כל הבריאה. עכשיו יש פה חידוש יותר גדול, שאדם יכול לשנות את הבחירה שלו, יכול להקטין אותה ויכול להגדיל אותה. כשאדם בוחר בטוב, בוחר בטוב, בוחר בטוב, בוחר בטוב, יכול לשנות את הבחירה שלו, עד שהוא מגיע לרמה שהוא כן יכול לבחור להכניס את היד לאש ולא להישרף. הוא יכול להגיע למקום שהכוחות הטבעיים פועלים עליו מעט מאוד, ואפילו בכלל לא. כמו שאנחנו רואים בתורה, שמספרים לנו על דברים על-טבעיים שקרו לצדיקים, וקוראים גם לצדיקים היום. מצד שני, אם אדם בוחר ברע, בוחר ברע, בוחר ברע, יכול לקווץ את הבחירה שלו כל כך, שנגמרת לו הבחירה, והוא הופך להיות כמו עוד איזה כלב בעולם שאין לו שום בחירה. כמו שהתורה מספרת על פרעו, שהיה לו בחירה, היה לו, היה לו, היה לו, נגמר לו. בחר ברע, בחר ברע, נגמר. עכשיו מה? זה בובה כזאת. זה לא משנה מה הוא יעשה, מה הוא יחשוב, מה הוא יחליט. אין לו בחירה. אנחנו גם יכולים להבין את זה. כשבאדם נגיד מתרגל, מתרגל, מתרגל במשך שנים לשקר. ויום אחד אנחנו נבוא, נגיד לו, תשמע, מהיום אל תשקר. אין לו בחירה באמת לא לשקר. יש לו בחירה להתחיל תהליך שבסופו של דבר אולי הוא יצליח לא לשקר. אבל הוא כבר, זה כבר מוטבע בו, זה כבר אוטומטי, הוא לא יכול פתאום, זהו, מהיום אני, הוא כבר התרגל לזה, כבר מוטבע בו. והנה סידר האדון ברוך הוא, שכל העניינים אשר טיפול בהם בחירתו של האדם, יגיעו להניע בתנועה הבחירית את הכוחות ההם, באותו השיעור והמדרגה שחקק להם. והיינו, כי לא מעשיו לבדם יניעום, אלא אפילו דיבורו ואפילו מחשבתו. אומר הרמח"ל, החידוש הגדול באדם, לפי ערך האדם, גם הדיבור שלו יכול לפעול, וגם המחשבה שלו יכולה לפעול. כמובן, אנחנו כל כך מבולבלים, כל כך מטושטשים, שבקושי המעשים שלנו פועלים משהו. אנשים שחווים את המציאות של תפילה, הרבה פעמים שואלים את עצמם, אני כל כך הרבה מתפלל ולא קורה כלום, אז מה קורה? מה שווה? מה? כבר בחז"ל אנחנו רואים את ההרגשה הזאת, שהייתה תקופה שמחכמי ישראל שהתפללו וביקשו והיו גדולים והיו צדיקים ולא כל כך מהר נענו, ואחד מהם אמר בצער, תראו לאן הגענו. בדורות הקודמים אחד מהגדולים הצדיקים היה רק מתכופף לארץ לפתוח את השרוך של הנעל בשביל לשבת על הרצפה כדי להתפלל, כבר היה נענה, כי הם היו מרוכזים, הם היו מדויקים, הם ידעו מה הם עושים ואיך הם עושים. אז מספיק להם איזה מילה, איזה דיבור, איזה תנועה בשביל שיקרה משהו משמעותי בעולם. ונחמן אומר שהצדיקים בדורות הקדמונים היו יכולים רק להגיד מילה ולשנות את המציאות, לא להתפלל אפילו, להגיד מילה. כל כך הם היו מרוכזים, כל כך הם היו מדויקים. אבל גם לנו, לפחות בפוטנציאל, יש את הדבר הזה. כמה שאדם יותר בוחר בטוב, הדיבור שלו יותר פועל, מחשבה שלו יותר פועלת. אם אתם רוצים דוגמה מאוד פשוטה שכל אחד מכיר אותה בלי לשים לב, מה זה נקרא שהדיבור פועל? רואים שאנשים שהם לא אמיתיים ולא קדושים ולא חיוביים, שלצערנו מנהיגים את המדינה או את העולם, כשהם מדברים אף אחד לא שומע בכלל, כי הם לא אומרים כלום. ולפעמים רואים אדם שיש לו משקל פנימי, יש לו משהו בתוכו, הוא יכול להגיד משפט וזה יהדהד לך אחרי זה שבועות וחודשים ושנים. אתה לא תשכח את זה, אתה שמעת את זה, הוא אמר משהו, המילים שלו שקלו משהו, אתה אמרת, הוא אמר, הייתה פה אמירה. ואם מישהו אחר יגיד את אותו דבר, אתה לא תשמע את זה בכלל. אז חז"ל נותנים דוגמה לעניין הזה, מי שיש בו יראת שמיים, דבריו נשמעים. זאת אומרת, כמה שהתוכן הפנימי שלך יותר גבוה, אז אפילו במישור הפשוט של ההשפעה, ישמעו מה שאתה אומר. ואם לא, אז אפילו לא ישמעו אותך. כאילו לא אמרת כלום.
אז אנחנו רואים שאפילו במישור בגובה העיניים אנחנו רואים שמשתנה האיכות של האדם, משתנה יכולת ההשפעה שלו, של המילים שלו, של המעשים שלו. לא כל שכן במישור הרוחני, אדם שהאיכות שלו גדלה, יכול לעשות פעולה אחת, יכול להגיד מילה אחת, יכול להתרכז במחשבה. מנחמן אומר, המחשבה של האדם, של כל אדם, יש לה כזה כוח, שאדם יכול, על ידי המחשבה שלו, שיקרה מה שהוא רוצה. זה דיבור בלתי אפשרי. טוב מאוד שאנחנו לא התעמקנו בטכניקות של רבי נחמן להבין איך עושים את זה. ואנחנו גם כל כך רחוקים מזה שגם אם נתעמק לא נהיה מסוגלים לעשות את זה. אבל יש כזה דבר, רק במחשבה, שיקרה מה שאתה רוצה. מדבר שם על שיטות מאוד מתוחכמות של דמיון מודרך וריכוז. אז איזה כוחות יש לאדם? ובוודאי במעשים שלו שהם מחזיקים דבר רוחני. ואומנם אחר התנועה הבחירית תימשך בכוח תנועה מוכרחת, כי כיוון שהתנועו הכוחות העליונים מצד האדם, הנה יחזרו וינועו בתנועה הטבעית את השפלים המשתלשלים מהם. כמו שאמרנו קודם, אתה מזיז דבר גשמי, אבל אם אתה הזזת אותו עם עוצמה של בחירה, אז הזזת משהו בעולם העליון, ואם הזזת משהו למעלה, אז הוא עצמו הרי מקור לכל מיני דברים למטה. אז תראה על כמה דברים השפעת. נגעת בשורש, התעסקת בשורש. ואולם יש בכל העניינים האלה חוקים פרטיים רבים. דרך השם זה ספר של כללים. הרמח"ל אומר, אני נותן לכם רק מושגי יסוד להבין איך העסק הזה עובד. יש בזה עוד הרבה חוקים פרטיים ממש מדויקים. כוח המחשבה, כוח הדיבור, כוח המעשה, תנועות, איך כל דבר עובד. מי שלומד למשל ליקוטי הלכות של רבי נתן, הוא רואה את הדבר הזה על כל צעד ושעל. מראים לך איזה פרט באיזה מצווה שנראה לך ממש לא כזה משמעותי. ואתה פתאום רואה שעולמות שלמים תלויים באיזה ניד אפאף של איזה הלכה. אתה מתחיל להבין שבאמת זה מערכת מאוד מאוד מדויקת, עם הרבה פרטים, יש בזה היגיון ושכל, למה זה ככה ולא אחרת. ושוערו הדברים בשיעורים רבים, בין בהגעת התנועה מהאדם לכוחות, בין בהגעת התנועה מהכוחות לשפלים, ועל פי הרזים העמוקים האלה סובבים כל גלגולי הנהגתו יתברך שמו בכל מה שהיה ושיהיה. אומר הרמח"ל, אם אתה רוצה לנסות להתחיל להבין איך הבורא ברא ומנהיג את העולם, אז קיבלת פה כמה מפתחות ראשונים. על פי החוקים האלה, על פי הרזים העמוקים האלה, הבורא מנהיג את העולם. והנה בהיות שגזרה חוכמתו יתברך שיהיה בעולם מציאות הטוב והרע כמו שזכרנו, הנה תחילת עניין זה צריך שיהיה בכוחות האלה השורשיים, ואחריהם יימשך הדבר בשפלים. במה שקשור לכוחות הטבע ולחיות ולכל העולם, אין שם טוב ורע. אם אריה טורף איילה זה לא רע, זה הטבע. עכשיו, מה שנוגע לאדם, יש טוב ורע. אז כמו שצריך שיהיה כוח שיאפשר לאריה לטרוף איילה, יאפשר לאיילה לברוח ממנו, אז צריך שיהיה כוח שיאפשר לאדם לבחור בין טוב לרע. אז צריך שיהיה שורש וכוח רוחני שאחראי על הטוב ואחראי על הרע, שיאפשר קיום של טוב ורע בכל דבר. ולכן אומר הרמח"ל, הנה סדרה חוכמתו יתברך את הכוחות הנבדלים, שורשי הנבראים שזכרנו, בסדר ובתכונה שיפול בהם כפי מה ששייך בהם תיקון וקלקול, והיינו שימצא בהם מצב טוב ולא טוב, ואמיתה טוב המצב יהיה שיהיו בהכנה לאור באור פניו יתברך ויעיר להם, והפכו שתחסר מהם ההכנה הזאת ויתעלם מהם, ותולדות תיקונם בשפלים הוא הטוב בהם וההפך בהפך. אומר הרמח"ל, כשאומרים שיש שורש לטוב ולרע, זה לא, יש שורש לעריות, שורש לעיילות, שורש לאבנים, שורש לצמחים, ויש שורש לטוב ולרע, זה נמצא בבית כנסת הטוב, ולא יודע מה, בג'ונגל נמצא הרע. אומר הרמח"ל, לא. הטוב והרע הם מובנים בתוך כל דבר. כל דבר שיש במציאות, יש בו טוב ורע. זה לא שיש כל מיני דברים בעולם, וזה הכל פרווה, זה שום דבר, זה לא משנה.
חוץ מזה יש טוב ורע. טוב ורע זה לא חוץ ממשהו, זה בתוך כל הדברים, וההגדרה של זה זה תיקון וקלקול. בתוך כל דבר בעולם יש מצב שנקרא תיקון ויש מצב שנקרא קלקול. יש מצב מתוקן, זאת אומרת אם בן אדם משתמש בדבר מסוים בצורה נכונה ומדויקת, אז הדבר הזה מתוקן. אם הוא משתמש עם הכסף שלו, עם הזוגיות שלו, עם ההורות שלו, עם יחסי האנוש שלו, עם הרעיתים שלו, החפצים שלו, האוכל שלו, בצורה מדויקת, אז זה נקרא מצב מתוקן. אם הוא משתמש בזה בצורה לא מדויקת, זה נקרא מצב מקולקל. כמו שבוא נגיד במישור שכולנו מבינים, אם בן אדם אוכל כמה שהוא צריך, במתינות, ואוכל בריא ומזין, אז זה נקרא מצב מתוקן של אכילה. ואם הוא אוכל יותר ממה שהוא צריך, ודברים לא טובים, ובדרך של עצבים, אז זה מצב לא מתוקן. אז זה לא שיש אוכל, וחוץ מזה יש טוב ורע. בתוך האוכל בעצמו יש טוב, יש רע. שאלה מה אתה עושה עם זה? יש מצב מתוקן, יש מצב מקולקל. אותו דבר בזוגיות, אותו דבר בהורות, אותו דבר ביחסי עבודה, אותו דבר בחפצים שיש לי בבית. בכל תחום שבעולם, בזמן, במקום, בנפש, במוח, בלב, יש מצב מתוקן, מצב מקולקל. וכמובן, כל מצבי הביניים של תערובת, שחלק זה מקולקל, חלק זה מתוקן. עכשיו אומר הרמח"ל, מה זה נקרא מצב מתוקן? שהדבר נמצא בהכנה לאור באור פניו. מצב מתוקן, זאת אומרת שהצנרת נקייה. זאת אומרת שהכל מפולש, הכל מסודר באופן כזה שהאור יכול להגיע מלמעלה למטה. אור פניו. אור פניו זה לא אור הקיום. לג'וק אין אור פניו. יש אור הקיום. הוא קיים. זה לא גילוי. זה לא גילוי אלוקות. ברגע שדבר הוא פנוי, הוא מדויק, הוא יכול לקבל התגלות. ואז מה קורה שם? יש שם את כל הדברים שאנחנו רוצים ואוהבים. שמחה, חיות, אנרגיות חיוביות, בריאות, שפע, כל דבר טוב. ולהפך, אומר הרמח"ל, מה זה נקרא הקלקול? שתחסר ההכנה. הדבר הוא לא מוכן לקבל את האור, הוא סגור, הוא נעול, הוא לא יכול לקבל את האור. אגב, זה גם קשור בלשון הקודש, בעברית, למושגים אסור ומותר. אסור פירושו קשור וסגור. מותר פירושו משוחרר. אז מה שהתורה אומרת שאסור פירושו אתה אין, זה אין פתיחה, אין אנרגיה, לא תקבל שם שום דבר. ומה שמותר הוא פתוח. יש סיכוי שיעבור פה משהו חיובי. וצריך שתדע, אומר הרמח"ל, כי הנה אף על פי שבאמת סיבת כל ענייני הטוב בכל מקום שהם, פירוש בין בכוחות בין בתולדותיהם, הנה היא הארת פניו יתברך כמו שזכרנו, וסיבת הרע בכל מקום שהוא העלם הארתו. אמנם לטוב יתואר האדון ברוך הוא בשם סיבה ממש לכלליו ולפרטיו, אבל הרע לא נתארהו סיבה ממש, כי אמנם אין הקדוש ברוך הוא מייחד שמו על הרעה, אלא העלם אורו והסתר פניו יחשב לשורש לו, כי זהו סיבתו באמת, וזה על צד היעדר הטוב. מה אומר הרמח"ל כאן? אומר שורש הטוב זה הקדוש ברוך הוא. מה זה שורש הרע? משהו אחר? לא, זה הלא קדוש ברוך הוא. זאת אומרת יש אור ויש חושך. מה זה חושך? לא אור. הרע, השורש של הרע זה היעדר האור או סגירת האור. זה לא דבר ממשי. ולכן האדון ברוך הוא שורש הטוב, והעלם אורו זה שורש הרע. זאת אומרת שזה לא איזה שניים שנאבקים. זה הקדוש ברוך הוא, וזה המידה שבה הוא מתגלה או נעלם. אבל לפרטי עניינו במציאותם, הנה האדון ברוך הוא שהוא כל יכול, ואין לי יכולתו מניעה ולא גבול כלל, ברא שורש ומקור פרטי, מכוון בו התכלית הזה של הוצאת פרטי ענייני הרע, כפי מה ששיערה החוכמה העליונה, היותו מצטרך למצב הנרצה באדם ובעולם.
והוא מה שאמר הכתוב, יוצר אור ובורא חושך, עושה שלום ובורא רע. אומר הרמח"ל, בשורש יש רק סיבה אחת, הבורא, סיבה לטוב, ולרע זה היעדר אור הבורא. אבל בהשתלשלות, כדי לאפשר היעדר, אז הקדוש ברוך הוא יצר כוחות שמאפשרים את הרע, ולהם כן יש ישות עצמית כביכול. בשורש אין ישות רע, אבל בהשתלשלות יש כוחות שתפקידם לאפשר את היעדר האור. מהקדוש ברוך הוא כמובן. בוא נקפוץ לסוף. ואומנם הנה לכל עניין מעניינים אלה נמצאו פקידים ממונים מסוג המלאכי שבארנו למעלה, להוציא הדברים לפועל עד הגשמיות, אם לטוב אם למוטב. לכל דבר שתיארנו יש אחראים ממונים. לפי העקרונות האלה אנחנו אחר כך נבין עוד הרבה דברים. הרמח"ל יסביר לנו מה זה קבלה מעשית, הרמח"ל יסביר לנו מה זה כישוף, מה זה כוחות על טבעיים, מה זה חלומות, מה זה רוח הקודש, מה זה התגלות, כל מיני מושגים אנחנו נקבל הסבר בהמשך על פי העקרונות שעכשיו דיברנו. והנה הם משרתיו יתברך עושה רצונו, שכן רצה וסידר שתהיינה גזרותיו יוצאות למעשה על ידי מלאכיו, כפי מה שהפקידם ומסר בידם. וחשוב לציין לסיום שכל המערכת הזאת היא המצאה של הקדוש ברוך הוא, והיא בכל רגע נתון בשליטתו המוחלטת. אפילו שהוא קבע לחוקים, אם מתחשק לו ולפעמים מתחשק לו, הוא יכול לעשות חוקים אחרים. הוא לא חייב כלום גם לחוקים האלה. אחר כך נסביר לפי העקרונות האלה מה זה נקרא חוקי טבע וחוקי על טבע, מה זה דבר רגיל ומה זה נס. הקדוש ברוך הוא עשה את החוקים האלה, אבל הוא לא חייב להם כלום. יכול בשנייה שהוא רוצה לעשות הפוך לגמרי, וזה בסדר, אף אחד לא יכול להגיד לו מה לעשות. אבל זאת הדרך שהוא בחר לנהל את העולם, בדרך הרגילה. ובמה שנוגע לבחירה של האדם, שזה העיקר, הוא נתן לו כוח גדול להיות משפיע על כל מה שקורה בעולם. במסגדי הבנקים מלי מנוח, בנו של אברהם אני. במסגדי הבנקים אלי מנוח, בנו של אברהם אני. כמתו לבוא אל רבי נישא חפצתי, גם בליבי אוקיינוס שואג. לך לך אל נשמתך, צא מארציותך. במסגדי הבנקים אין לי מנוח, בן בנו של אברהם אני. במסגדי הבנקים אין לי מנוח, בן בנו של אברהם אני. כמותו לבוא אל רב ונישא יאנו שואל. לך לך אל נשמתך, ומארציותך. אב ברגליו רועדים גידיו, לזנק להינשא. עריכה והפקת השיעור על ידי לב הדברים, המפיצים ספרים, דיסקים וסדנאות של ארז משה דורון, מתורתו של רבי נחמן מברסלב.
גדי הבנקים אין לי מנוע בבנו של אברהם אני כמותו לבוא אליו וניסה תפסתי גם בליבי אוקיינו שואל לך לך מחפשים שמחה אמיתית, אמונה וביטחון, רוצים להתעורר ולהתחזק, חייגו 02-99-50,000, 24 שעות ביממה של עצות ושיעורים, מפי משפיעי דרכו של רבנו נחמן מברסלב. שחמישים אלף לנשום ברסלב